שבוע טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. היום יום ראשון, ה-18 לפברואר 2018, ואנחנו עם החלק הראשון של הסקירה השבועית, סקירה על מדדים מישראל ומארצות הברית. הסרטון הנוכחי הוא הפרק הראשון, סקירה על מדדים מישראל. מאוחר יותר אשלח לכם את הפרק השני, סקירה על מדדים מארצות הברית, סחורות ומטבעות. בואו נפתח עם מדד תל אביב 35. על המסך אנחנו רואים את שלושת הממדים של תל אביב 35, גרף יומי, שבועי וחודשי. אם אנחנו מסתכלים על הגרף החודשי, אפשר לראות פה את רמת 1490 שמסומנת כאן, כאשר המדד נמצא החודש לפחות ברגע זה מעל הרמה הזאת. הדבר השני שאי אפשר להתעלם ממנו, מה יקרה אם המדד יסגור מתחת לנמוך של חודש קודם? זה ייצור למעשה תבנית טובית, דהיינו תבנית להיפוך מגמה, ואני מדבר כאן שהנמוך של חודש שעבר היה 1511 נקודות. זאת אומרת, אם מדד תל אביב 35 יסגור עד סוף החודש מתחת לרמת 1511, יש לזה איזושהי אמירה והשלכה לגבי השבועות ואפילו חודשים הקרובים. לנר הזה כמובן יש משמעות כאשר הוא מופיע בפסגה. אבל בואו לא נקדים את המאוחר, זה רק הדבר הראשון. עכשיו אם אנחנו נסתכל על הגרף החודשי וגם על הגרף היומי, או יותר נכון אפילו על הגרף היומי, אנחנו נראה פה פער מחירים שהרמה העליונה שלו משמשת בצורה מאוד מובהקת כרמת תמיכה או התנגדות. בואו נסתכל יותר מקרוב. נוכל לראות את הרמה הזאת, רמת 1498 נקודות, כאשר המדד פרץ את הרמה הזאת, הוא מיד הוכיח אותה כרמת תמיכה, ואפשר לראות שאפילו גם כאן בנר הזה, הוא הוכיח את הרמה הזאת כתמיכה. לאחר מכן, מרגע שהרמה הזאת נשברה, היא מיד הפכה תפקיד לרמת התנגדות, ואז אפשר לראות בהחלט כאן את העלייה של המדד אחרי השבירה של הרמה הזאת. בדיקה פעם אחת, בדיקה פעם שנייה, ירידה כלפי מטה. מה אנחנו רואים כרגע היום? שוב פעם בדיקה שלישית. זאת אומרת, אנחנו מבינים שרמת 1500 הנקודות כרגע הופכת להיות רמה קריטית מאוד מאוד חשובה בדרך של מדד תל אביב 35. היא הצלחה של המדד להראות עלייה מעל הרמה הזאת. דהיינו, יש קונים שמוכנים לשלם מעל רמת 1500 הנקודות, וכרגע אנחנו רואים שאין קונים כאלו. יש בזה בהחלט אמירה לגבי הימים הקרובים. כמו שהסגירה של החודש מתחת ל-1511 יש אמירה לגבי החודשי, כך אי סגירה מעל 1500 יש אמירה לגבי הימים הקרובים. אז בהחלט תתרכזו במה שקורה באזור הזה של 1500 הנקודות. מן העבר השני ראינו את 1450 הופכת להיות רמת תמיכה, האזור הזה שכאן, בד בבד עם הישענות על קו מגמה עולה. רואים שמספר פעמים המדד נשען בשבוע שעבר על הקו הזה ולא ירד ממנו. זאת אומרת, יש לנו כאן גם אינדיקציה לגבי מה קורה אם המדד ירד. האזור הזה של 1450 בשילוב עם קו המגמה יכול לתת לנו אינדיקציה מה חושבים המוכרים יותר ממה שחושבים הקונים, כי אם המוכרים יהיו מוכנים להתפשר ולמכור מתחת לרמה הזאת של 1450, בהחלט יש כאן שינוי מהותי ואפילו שינוי מגמה לטווח הקצר. אז מה שאנחנו יכולים להבין מכל הסיטואציה הזאת, שהמדד נמצא השבוע בשבוע מאוד קריטי, אלא אם כן הוא ימשיך לדשדש בין הטווחים של 1450 ל-1500 ואז לא קרה כלום. אבל אם אחד מהצדדים האלה ייפרץ כלפי מעלה או שבר כלפי מטה, יש בזה בהחלט אמירה שנוכל להתייחס אליה כמובן גם בחדר הלימוד האינטרנטי ביום רביעי הקרוב. מבחינת ה-OBOS אנחנו רואים שאין כאן שום לחץ, בכל הממדים אין כרגע איזשהו קיצון. בואו נסתכל על מדד הבנקים. מדד הבנקים יורד לראשונה, כמעט נוגע ברמת 1900 הנקודות, רמה מאוד חשובה. אנחנו רואים כאן כיצד הרמה שימשה כהתנגדות, פריצה, מיד הוכחה שהרמה הזאת היא רמת תמיכה, וכעת המדד בודק את הרמה הזאת. אני לאורך זמן אומר לכם שאני לא אוהב את מה שאני רואה מתחת לפני השטח במדד הבנקים, ואנחנו רואים זאת בצורה מאוד בולטת על מעצמת הכסף. ישנה כאן כל הזמן יציאה של כספים, שרובה נובעת כמובן ממניית פועלים וגם לאומי. אני רוצה להסתכל על כל חמש המניות שמרכיבות את המדד הזה,
כדי לקבל איזושהי תובנה יותר טובה ממה שאני רואה כאן על הגרף. אנחנו רואים פה על המסך את חמש המניות שמרכיבות את מדד הבנקים. יש לנו כאן את לאומי, הבינלאומי, דיסקונט, מזרחי ופועלים. אם אנחנו מסתכלים, אנחנו מיד רואים שפועלים ולאומי, יש שם סטייה מאוד חמורה. אפשר לראות כאן על פועלים בצורה מאוד ברורה, אפשר לראות על לאומי בצורה מאוד ברורה. לעומת זאת, הבינלאומי נראית בסדר גמור. רואים שיש התאמה בין מזומת הכסף לגרף המחירים. אם אנחנו מסתכלים על דיסקונט, פחות או יותר גם כן נראה בסדר. ואפילו מזרחי, עם הירידה שאנחנו רואים כאן, זה עדיין תואם את גרף המחירים. זאת אומרת, מבין חמש המניות, לאומי ופועלים, אלו המניות שעושות צרות למדד הבנקים, אלו מניות שלמעשה זורקים כאן סחורה, בלי הכרה, ואין לי מושג גם למה דווקא שתי המניות האלה סופגות את זריקת הסחורה. אבל מה שקורה בפועל, שתי המניות האלה, שהן למעשה המניות החזקות מבין החמש, הן אלו שמשפיעות על מדד הבנקים וכפי שהוא נראה. לכן, למרות שמדד הבנקים חוזר עכשיו, בואו רגע נחזור אל הגרף של מדד הבנקים, למרות שמדד הבנקים חוזר כאן כרגע לבדוק את רמת 1900, שאמורה מן הסתם אולי להוות איזושהי הזדמנות להצטרפות אליו גם העולה ארוכת הטווח של המדד, אפשר לראות את זה כאן בצורה מאוד מובהקת, אי אפשר להתעלם ממה שאנחנו רואים מתחת לפני השטח. לכן גם אם מדד הבנקים יעלה עוד 200%, זה לא ישנה את העובדה שישנה כאן אי התאמה מאוד ברורה בין כניסת הכספים ויציאת הכספים לבין גרף המחירים. וברגע שיש לי פרמטר אחד שלא מתאים למגמה העולה, אני מעדיף לוותר על השקעה במדד כזה ולעבור ולחפש השקעות במדדים אחרים. בואו נסתכל על תל אביב 90. גם על מדד תל אביב 90 לא פסחה ירידה של השבועיים האחרונים. המדד הזה נחשב מדד מצוין, והיה לדעתי המדד הטוב ביותר בתקופה האחרונה. אבל מה שאנחנו רואים כרגע, יש פה אי בהירות סביב כניסת ויציאת הכספים. רואים כאן את היציאה הגדולה של הכספים בעת הירידה, ומיד לאחר מכן מחזורים מאוד קטנים בעת העלייה, שזה לא מבשר טובות בדרך כלל, אבל אני עדיין לא שולל, כי אני נותן באמת את הקרדיט למדד הזה לשוב ולעלות כפי שהוא עשה זאת במהלך השנתיים וחצי האחרונות, ואנחנו רואים את זה בצורה מאוד מובהקת. הרמה הזאת שכאן היא הרמה החשובה שלו, רמת 1085 הנקודות, שכרגע המדד נמצא מעל הרמה הזאת, הוא אמנם ירד כמו שאנחנו רואים, אבל חזר מהר מאוד לעלות. העלייה הזאת היא הבעיה מבחינתי. אם אנחנו מסתכלים על מזומת הכסף, לכאורה אין כמעט איזושהי סטייה, אני יכול לסמן את זה כאן, ואפשר לראות שהרמה הזאת 1085 פחות או יותר מתאימה לרמה שבה המדד נמצא, יש כאן איזושהי סטייה קטנה, אבל מה שמדאיג אותי יותר זה כמובן אי כניסת הכספים בארבעת ימי המסחר האחרונים, לכן הייתי מתייחס בקפדאו וחשדאו, והייתי רוצה באמת לראות מחזורי מסחר כפי שהיו לפני כן בעליות שכאן. רואים באופן ברור את היקף המחזורים של השבוע האחרון מול היקף המחזורים בעלייה האחרונה שהייתה כאן. אני בהחלט לא שולל שהמדד יחזור לפחות עד רמת השיא שלו, ובכל מקרה כרגע הוא קבע לנו גם רף למעשה למי שמחזיק במדד הזה, מתי אני אצא מהמדד אם וכאשר הוא יתחיל לרדת למטה. אז הנקודה כרגע הברורה ביותר היא הנקודה פחות או יותר סביב האזור הזה שכאן. ברגע שהמדד ירד מרמת 1070, אולי אפילו ניקח עוד טיפה 1060 כלפי מטה, זה למעשה אמור להיות הסטופ שלי אם אני נמצא בתוך המדד הזה. כרגע אני אתן לו את כל הקרדיט לחזור ואפילו גם להראות כניסה של כספים. גם ביום רביעי אנחנו נעקוב אחרי המדד הזה בחדר הלימוד האינטרנטי, נראה באמת היו בימים של עד יום רביעי היה איזשהו שיפור בהתנהגות מחזורי המסחר. בואו נעבור למדד הנדלן. מדד הנדלן נראה כמו תל אביב 90, אני חושב אבל שהוא קצת יותר טוב מבחינת התנהגות מחזורי המסחר. גם כאן מחזורי המסחר בעת העלייה קטנים לעומת המחזורים שראינו באזור הזה שכאן. תסתכלו איזה כיף פעילות בעת העלייה היה למדד באזור הזה לעומת היקף הפעילות באזור שכאן. זאת אומרת, המשקיעים מעדיפים כרגע לשבת על הגדר, לא ממהרים להיכנס פנימה,
לכן זה החשד שלי גם בתל אביב 90 וגם במדד הנדלן, שהעלייה הנוכחית היא רק תיקון למהלך הירידות הזה, ובסיומו אולי אנחנו נשוב ונראה את המדד יורד כלפי מטה. גם כאן יש לנו נקודה שתהווה מבחינתי אזור לסטופלוס, האזור של 535 לערך, ירידה של מדד הנדלן מתחת לרמה הזאת, תיצור לנו בפעם הראשונה מזה זמן רב מגמת ירידה בטווח הקצר, ובהחלט יהיה בה כדי להעיד שמה שראינו בעלייה האחרונה, או הסימנים שקיבלנו בעלייה האחרונה, היו נכונים לטענה שמדובר על תיקון למגמה יורדת שעכשיו מתחילה להראות את פניה. בואו נסתכל על המדד הכללי. המדד הכללי שבדרך כלל מקדים את תל אביב 35, מציג לנו למעשה את גרף של כל מניות הבורסה הישראלית, כל אחת לפי משקלה האמיתי, לא איזשהו עיוות כמו שיש בתל אביב 35. כאן כל מניה מקבלת באמת את המשקל האמיתי שלה. אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שלאורך כל הדרך, המדד היה למעשה במגמת ירידה, ורק בתקופה האחרונה, אנחנו רואים את זה כאן, הוא יצר למעשה מגמה עולה, כאשר הוא פורץ את רמת 1060-1062 הנקודות, ולמעשה סימן שמדד תל אביב 35 הולך גם הוא לעשות את אותו צעד, ולכן ראינו בסיומו של דבר את תל אביב 35 פורץ את רמת 1500, כאשר המדד הכללי ממשיך להתקדם כלפי מעלה עד לרמת ההתנגדות שאנחנו רואים כאן, האזור של 1130-1135, ומתקפל כלפי מטה. זה היה גם סימן לתל אביב 35 על ההתקפלות כלפי מטה. בשבוע שעבר, בסקירה, אמרתי לכם, שימו לב, מדד הכללי חוזר לבדוק את רמת 1062, יש בכך בהחלט השלכה מאוד חשובה לגבי תל אביב 35, וברגע שהמדד הכללי נעצר כאן על הרמה של 1062, רואים את זה בצורה יפהפייה, מדד תל אביב 35 עצר על 1450, ומכאן חזר לעלות עד האזור של 1490 שהוא נמצא בה כעת. אז אפשר לומר דבר אחד מאוד ברור לגבי המדד הכללי. אם נראה את המדד הכללי עכשיו יורד עוד פעם מתחת ל-1062, זה יהיה לדעתי סוף הסיפור לגבי תל אביב 35 והניסיון לייצר מגמה עולה מזה שנתיים. לכן מאוד חשוב שמפעם לפעם תסתכלו מה קורה על המדד הכללי, תעקבו אחריו, רמת 1062 היא הרמה הקריטית, היא הרמה החשובה להמשך הדרך בתל אביב 35. בואו נסתכל על הטל בונד 20. מדד הטל בונד 20, המדד של החברות הקונצרניות הגדולות במשק, 20 החברות הגדולות במשק, אנחנו רואים שהמדד ירד כאן, ואני אסמן פה את הרמה הזאת, בדיוק עד האזור הזה, סימן את הרמה הזאת כרמת התמיכה הנוכחית. כאן אנחנו רואים את התקרה הכפולה, התנגדות, פריצה של הרמה הזאת, וכאן אנחנו רואים כיצד הוא נשען על האזור של 340-341, נתמך ומסתובב כלפי מעלה. ועכשיו השאלה הלגיטימית שנשאלת, האם העליות האלה שאנחנו רואים, זה לא כמו במדד תל אביב 90 או במדד הנדלן, אולי מדובר כאן על תיקון ולא מעבר לכך, את זה אנחנו צריכים לראות מתחת לפני השטח. כרגע, לפי מה שאנחנו רואים, אין כניסה גדולה של כספים, אבל בהתחשב בכך שהיום יום ראשון, ובדרך כלל מחזורי המסחר הם מאוד נמוכים, קשה מאוד כרגע להבחין בזה, וגם פה צריך להסתכל אולי ביום רביעי בחדר הלימוד האינטרנטי, לראות באמת איך התפתח המדד במהלך הימים האחרונים, וגם פה יש לנו קו תמיכה מאוד חשוב, שאם הטל בונד יורד מהרמה הזאת, גם הוא מתחיל לייצר כאן מגמה יורדת. אם שאלתם מהם הסימנים המובהקים לכך שנוצרה פה איזושהי מגמה יורדת, מעבר למה שאנחנו מקבלים מתחת לפני השטח, אז זה בדיוק אחד מהסימנים הבולטים על הגרף, כאשר הטל בונד ירד מתחת לשפל האחרון שהוא יצר, זה אומר שאין כאן באמת כוח לקונים, והמוכרים למעשה הם אלה ששולטים כאן. בואו נסתכל על הביומט. מדד הביומט ירד ונתמך, כמו שאנחנו רואים פה, ב-370, שב לעלות, כמו כל הבורסה. אבל כאן, תשימו לב, יש איזשהו שינוי קטן, אני רוצה לנקות את הגרף.
ולהראות לכם לאיזה רמה צריך להתייחס. יש לנו כאן קודם כל את הרמה הזאת, שהיא רמת התמיכה החשובה, ובדרך לפסגה יש לנו כאן עוד רמה חשובה, זו הרמה הזאת שכאן. אפשר לראות שהרמה הזאת שימשה כאן כתמיכה, המדד שבר אותה, בדק כאן את הרמה כרמת התנגדות, אני מדבר על רמת 390 לערך, והיום, כמו שאתם רואים, הוא קרוב מאוד לרמה הזאת. זאת אומרת, אם 390 תתברר כרמת התנגדות, כמו שראינו לצורך העניין במדד תל אביב 35 לגבי רמת 1390, יש בהחלט אפשרות שהביומד יעשה כאן פניית פרסה. יותר מכך, אפילו אם הוא יעלה עוד טיפה, ואני אראה פה את הקו הזה כלפי מעלה, אנחנו רואים שיש לנו כאן למעשה התנגדות שנובעת מהרמה התחתונה של פער המחירים. זאת אומרת, אולי אפילו צריך להשאיר את הרמה הזאת כאן, לא 390, אלא 394, כי אם הביומד חוצה את 394, סביר להניח שהוא גם לסגור כאן את הפער המחירים, ואז גם לא תהיה לו בעיה להגיע עד הסוף, עד רמת השיא האחרונה. אז מבחינתכם, לגבי הביומד, רמת 394 היא הרמה החשובה שתהווה מוקד לגבי השבוע הנוכחי. זהו, עד כאן הפרק הראשון בסקירה השבועית. הפרק השני, סקירה על מניות בארצות הברית, סחורות ומטבעות, ישלח אליכם יותר מאוחר. תודה שהצטרפתם אליי ולהתראות.